פנסו. פסו. בפנסו, כן, אני רואה אותו, הוא איתי בסרט, תראי אותו בסרט, והוא הרבה בסרט כי הבן שלו היה צלם. זה הוא לא סיפר לי. איפה ראיינתם את פנסו? בבית שלו. גם בבית שלו. אוקיי, דיברנו על... הבריטים, ואחרי זה... לא, מה היה הדבר האחרון, אתה זוכר? It's not that important between cassettes. Do you remember, any chance? לא, עכשיו אני לא זוכר. Oh, can you see it on the card? No, the cards... No problem. Doesn't matter, we'll... Wait, what were we talking about? אוקיי, נשאיר את זה בשביל כרגע. דיברנו על הבריטים, דיברנו על הוועד הקהילה, זה דיברנו. אוקיי. Do you hear my earrings? Is that possibly what you're hearing? But you're not moving very much. No, I'm going to take them all. It's easier. It's like a shame that should bother us at all. Okay. Whenever you're ready. You ready? Yeah. אז אוקיי, אז אנחנו איתך, סיימנו את הקלטת הקודמת בזה שאנחנו מדברים על ועד הקהילה. האם היו עוד ארגונים חברתיים שהיו פעילים בעיר העתיקה או שבאו מהעיר החדשה לעיר העתיקה? לא, האחרים שהיו פעילים אלה מדריכים את הנוער בעיקר, את תנועות נוער כפי שציינתי, וכן אנשים שעזרו בהדרכה בעיקר, לא בכלכלית, לא כלכלית. כלכלית זה ועד הקהילה. אבל כמו שהיום יש ראש עיר ויש ועדת תל אביב, כאילו כל מיני ארגונים ממשלתיים, היו איזה משהו מהקהילה היהודית? הם קהילה יהודית. היה עוד משהו שלא סיפרתי לך, שהיות ולא היה לנו בגדים גם, מדי פעם ועד הקהילה, מדי פעם בחודש או בשבועיים, לא זוכר, הביאו המון בגדים, גם כן משומשים, הכל משומש, וכולם הושיטו יד, כל אחד, זו רוצה סמלה, זה רוצה סוודר, זה רוצה זה, חילקו לנו בגדים, ככה פחות או יותר. לא, ברור שלא חדשים, ברור שהיום לא היית מסתכלת על הבגדים האלה, אבל אז זו הייתה באמת שואה גדולה. אתם גרתם כל השנים באותו בית? גרנו, כשנולדתי זה מול הכותל, אחר כך עברנו לרחוב חב"ד. ברחוב חב"ד החלפנו פעמיים דירות, ועברנו לחצר הגדולה ביותר. למה עברתם כשעברתם? כי שם בקודם היה צפוף, ופה אבא שלי מצא איזה חדר קטן בשביל התפירה. אז לא הולכים למקום בהם, אז זה ליד הבית, כן. מה באמת היה הקשר שלכם לכותל, אם אנחנו מדברים? לכותל? אבא שלי הלך הרבה לכותל. לקחו אותנו במלחמת העולם השנייה, כשהייתי בישיבה, תהילים שם, כן, ואז התחלתי להבין מה זה שואה. ולכותל הלכו מדי פעם, הלכנו מדי פעם, כן. הלכנו, ואם את הכרת את התמונות של הכותל, רחבה צרה, נכנסים, המון אנשים מתפללים, לא כמו היום שהוא רחב. מה אתה הרגשת שם? הרגשתי קודש, בדיוק הפוך עכשיו. אני אומר את האמת. אבל אז, בתור ילד, מה היה הקשר שלך לכותל? דת, בית המקדש. זה מה שלמדנו, זה היה טוב ללכת לשם. אם הצליחו לתקוע בשופר במוצאי כיפור, זה היה הישג גדול. למה? כי הבריטים לא נתנו. אז למה היה חשוב? בבקשה? למה היה לכם חשוב? מבחינה דתית.
אבל אני לא רוצה לדבר על דת. היום, כשאני חושב מה הכהנים עשו שם, חגגו כל הזמן. תסלחי לי, אני לא יודע מה את, דתייה, לא דתייה. חגגו ואיך קוראים לו, לא נראה לי כל זה. מה, הכהנים חגגו שם מתי? קורבנות, קורבנות, קורבנות. אנשים באו מצפון צהבו, זה. היום לא נראה לי, סליחה שאני אומר. זה בסדר גמור, אני פשוט רציתי לדעת את הקשר שלכם אז לכותל. אז היה מבחינה דתית, כן. האם אתה היית הולך אם משהו קרה לך בחיים או משהו? היה לך איזשהו קשר, הרגשה שיש לך קשר לדבר עם אלוהים, אם יש איזה בית? לא. אני מאמין שיש כוח עליון, אבל הוא לא רוצה, ככה אני חושב, הוא לא רוצה לפי מה שהרבנים קובעים. אני רק שואלת אותך על מה שחשבת אז. אז מבחינה דתית, כן. אוקיי. חגים. תספר לי קצת על החגים אצלכם בבית. חגים, אמרתי לך, אמא שלי הייתה תופרת לי בגדים משאריות של בדים, אבל בגדים יפים, הייתי יוצא, כולנו צוחצחים, כולנו חג, הייתה הרגשה של חג בבית, היה הכל שמח, מבקרים משפחה, לסבא, סבתא, לכאן. אחד ביקר את השני, הייתה אווירה טובה מאוד בחגים. בחגים הייתה אווירה טובה, באמת שונה מימות החול. שונה. גם שבתות הייתה הרגשה טובה ושונה. זה כן. יש איזה חג ספציפית שאתה זוכר לטובה? שהיה משהו שוואו, נהניתי בפורים, נהניתי בפסח, כאילו משהו שאתה יכול... בפורים נהניתי בזה שהייתי פעיל בהצגות, תמיד הייתי מציג, הייתי אדם חברותי מאוד, אבל על כולם היה אהוב החג, פסח, על כולם. אז בהצגות, מי ארגן הצגות בפורים? מדריכים של הנוער עובד, ארגנו הצגות עם טקסט, קראנו את זה ולמדנו ושיחקנו, זה היה נהדר. יש כאן תמונות אפילו שראית. על מה היו ההצגות? מה היו כאילו הסיפורים? על איזה סיפורים? לפורים למשל, על המן הרשע, על מרדכי, כל אחד מגלם דמות איזושהי. ולפי הדמויות האלה שיחקנו. מה אתה עשית? אני הייתי אחשוורוש. אתה זוכר משהו שאהבת בהצגה הזאת? כן, מה שאני זוכר, שלמדנו בעל פה את הטקסט, וזה הלך לנו יופי בהצגה. באמת, היה פנטסטי. מי היה בא לראות את ההצגה? היו באים כולם, אז בנים, בנות, היו באים למועדון ורואים את ההצגה ונהנים. איפה איפה עשיתם את זה, ההצגה? במועדון, מועדון של הנוער עובד. אז איפה היה המועדון הזה? המועדון, נדמה לי שקראנו לו צעירי הר ציון, משהו כזה, לא זוכר בדיוק, אבל מועדון, ועשינו אותה. היה מאוד יפה. ומה אהבת בפסח? מה? מה אהבת בפסח? אמרת שפסח היה הכי אהוב. המצות. היו מאכלים מיוחדים, לא כחול, תמרים, חרוסת, מגוזים, כל הזמן עשו דברים שונים מאשר בכל השנה. זה היה יפה, והחגיגות, והשמחה והחופש. חופש מלימודים. ולילדים מעניין. התחלת לתאר לנו קצת על בית ספר תץ הספרדי. זה בית ספר היה דתי? בית ספר דתי, אבל לא קיצוני דתי. דתי, זאת אומרת, למדנו תנ"ך כמובן, אבל כל המקצועות האחרים. תתאר לי את הסדר יום שלך שם.
באים, יש סדר היום היה דבר כזה, מה היום לומדים? היום לומדים, לדוגמה, תנ"ך, חשבון, אנגלית, תמנות, היה באמת פנטסטי. עד איזה שעה למדתם שם? עד הצהריים, והייתה ארוחת צהריים בבית הספר, כי בבית לא היה, חלב בבוקר. ארוחת צהריים הייתה, למדנו עד 1-2 בקושי. ואז אחרי 1-2? אז הלכנו הביתה, אחרי זה למועדון, היינו פעילים, באמת הייתה לנו פעילות חברתית, וזה מאוד חשוב. באיזה גיל אתה עזבת את התת הספרדית? תת הספרדים, 14, משהו כזה. גמרתי את הבית ספר, אמרתי לך, הלכתי לעבוד נגרות, ואז דוד שלי אמר לי פקידות הזה, היה נהדר, התחילה המלחמה. אז אתה למד... לא, הפקידות באה אחרי המלחמה, אחרי המלחמה, כן. אז הנגרות שעשית מ-14 עד 16, כמה שעות עבדת ביום? גם כן ניצלו אותנו קשה. 8-9 שעות, עם שכר עלוב מאוד היה. אז אם אתה יכול פשוט להגיד לי, תתאר לי קצת את היום העבודה שלך, בעבודה. אני בא כנגר, עבדתי עם מקצוענים, כי אני ילד בסך הכל, מה זה ילד שוליה, עוזר להם. בסוף תטטה את הכל, תנקה פה, תעשה פה, לא באופן מיוחד. במשך הזמן ככה התחלתי להיכנס למקצוע. לאט לאט, ועבדנו גם בחוץ, לקחו אותנו למשרדים, לתקן חלונות, לתקן דלתות, זה היה מעניין. בחוץ היה יותר מעניין, כי לא ראית את הבוס שלך פה. תיקנו כל מיני דברים, משרדים חדשים היו בירושלים ממשלתיים, תמיד הלכנו לתיקונים, לא לבנות דברים חדשים, אלא תיקונים, פה דלת, פה זה, עשינו. עכשיו, בסוף היום היית בא ועדיין לוקח חלק מהתנועות נוער? חייב יום עבודה? בתקופה, כן, תנועות נוער היו כל הזמן. זה בערב, כן, כל הזמן. היית היחיד בתנועת נוער שעבד, או שכולם עבדו? כולם עבדו, כן. מאחרי בית הספר כולם עבדו. מי הלך לתיכון, איפה היה כסף, איפה זה? תראי, עכשיו יש לי אפילו ספר של כל הרוגי מלחמת השחרור. בקושי אני רואה שם מישהו שלמד בתיכון. גמר בית ספר עממי, הלך לעבוד בעממי, כי לא הייתה פרנסה. עכשיו, מתי... ואני השלמתי במשך הזמן, מה שלמדתי. כן, מה את אומרת? מתי התגייסת להגנה ואיך? להגנה, זה נקרא הגנה עם תחילת מלחמת השחרור. 16 הייתי. ראית את התמונה שלי על המשוריין? הייתי בכלל חצוף, עליתי על משוריין בריטי. התגייסתי להגנה, בעיר העתיקה למדנו להשתמש בנשק. 7 מיני אקדחים למדתי, ולפרק אותם בחושך ולהרכיב. אז התאמנו הרבה. איך הגעת לזה? זה היה כורח המציאות. לא שאלו אותי. אתה בגיל כזה בוא? מה זאת אומרת? מי בא ומאיפה? מה, הם נכנסו לעבודה שלך? איך זה קרה? לא לעבודה, זה לא עבודה. זה כבר מצור. אז היית בהגנה רק במצור, לא לפני? לא לפני. לפני הייתי בנוער עובד, זה הכשיר אותי להיות בזה. אז כשנכנסתי, מבחינה ציונית, כשנכנסתי לזה, אבל קרה משהו אצלי שאת צריכה לדעת. שאני הלכתי לאחותי הבכירה, הגדולה, יצאתי אליה לפני שהתחיל המצור, בכמה ימים, נשארתי חודש שם בחוץ. לא יכולתי להיכנס. אי אפשר להיכנס לעיר העתיקה, ומי נמצא בעיר העתיקה? אמא שלי והאחיות שלי. איך אני אכנס? ואתה לא יכול להיות אורח את כל הזמן אצל...
הלכתי לאיזה משרד שהיו בריטים, והייתה אחת, ביתו של ויינגרטן, אמרה, אתה לא יכול להיכנס, בגילך לוחמים, מצטערת, אתה לא תיכנס. טוב, אמרתי, אלווה את אחותי, מרגלית, לאיזה ליד טרסנטה, היו משוריינים שהיו מורידים אנשים לעיר עתיקה. אני בא, הייתה עוד אחת, אורנשטיין, שרה, זה בסרט, גם כן מסופר. אז אני בא לדבר איתם, רוצה להגיד להם שלום. בריטי לא הרשה לי, פתאום הייתה איזה מהומה שם. הבריטי ששמר, הלך. אמרו לי, מהר, מהר, תיכנס תחת הסמיכות, הורדנו סמיכות אותו יום. נכנסתי תחת הסמיכות, כיסו אותי בסמיכות, והגעתי במשוריין שלהם לעיר עתיקה. כשירדתי, אף אחד לא שאל שום דבר. נכנסתי, זהו, הייתה לי תעוזה, תמיד תעוזה. אז זהו, נכנסתי לשם, תקף התגייסתי, גדנ"ע, קשרים זה קראו לזה, אבל לאט לאט קשרים, חלקם יצאו בחוץ, חלקם זה, עבדתי, והיו חסרים אנשים, נהפכתי לחבר עמדה, והעמדה היחידה שחלשה על הכביש, ופה היה כל הסיפור שלי. שהמפקד אמר לי, בוא נקבל את פני הפלמ"ח. לפי סיסמה קיבלנו אותם, אמר לי, תעלה איתם על החומה. אני מספר בקיצור, כי הכל ילך בסרט. עליתי איתם על החומה, הם ירו לעבר כפר השילוח. ואני, הפסוק, על חומותייך ירושלים, הפקדתי שומרים, צץ אליי הפסוק הזה. כשהם ירו וזה, והשמחה אצלי, אופוריה, איזה יופי, ניצלים, ובפנים, בתוך הרובע, כולם שמחים, המשיח בא, המשיח בא. עכשיו, מה קרה? אחרי חצי שעה, לא הרבה, אולי שעה, לא זוכר, ירדו, טור אחד, עזבו את השער, פוצצו את השער, פתחו והלכו. ואנחנו נשארנו כפי שהיינו, בלי נשק, בלי כלום, בלי שום דבר. עכשיו, כשעזבו את השער, אני נשארתי לבד על החומה. אם הייתי נשאר עוד שעתיים, הייתי נהרג, זה ברור, כי הלגיון נכנס. חזרתי, מה חזרת? אמרתי לו, איזה פלמ"ח, איזה זה, כולם עזבו. מיד באוקי-טוקי התחיל לקלל את זה בחוץ. לא משנה, אז חזרתי לעמדה, הלגיון התפרס על החומה. ולכן אמרתי, מרע יצא טוב. מה הטוב? שהלגיון ולא הספסוף. הספסוף לא הייתי חי היום. היו שוחטים את כולנו. אז הלגיון משמעת בריטי, התפרס על החומה, נכון, נלחמנו בהם, הרג בנו, זה. התפרס על החומה, ולאחר כמה ימים, סיפרתי לך ששני בריטים באו מול העמדה שלנו, לבושים יפה, אחד עם מקלע ברן, השני עם מחסניות, הם מדברים בקול רם באנגלית וזה. תקף ידענו שזו הסוואה ולאויב. המפקד נתן הוראה, ירו ואחד הרגו אותו, נשכב, היה מול העמדה שלנו 24 שעות, השני ברח פצוע לבית חרוש למצות שהיה שם, הצילו אותו והפצוע נשאר. והיה שקט, למחרת עד 10 היה שקט. פתאום אני שומע טרטור של מנוע. אני אומר לחבר, אני שומע טרטור של מנוע, אומר לו, זה לא נכון. אני אומר לו, פתאום הוא זינק גם כן לעמדה, והעמדה אשנב, והעמדה הייתה בנויה משקים של סוכר גדולים, המון עפר בפנים, המון. זה מה שהציל אותי אחר כך. ואני והוא יורים על המשוריין. אני בסטן, ואני אומר בסרט, מה יכולתי לעשות? רק לדגדג אותו. פתאום יריית תותח, כל העמדה, עלינו, עם הברזלים, הכל, איך לא נהרגתי, אני לא יודע. פה פצוע, פה, ונשכבנו עד זחלו, הוציאו אותנו מתחת לעפר, נפצעתי תחת לעין וזה, אבל איזה אור נעשה, פתאום.
הרי היה חושך, רק שני זה. אור, נהרסה העמדה, נסוגנו. היה בבית כנסת קרלין שמה, והרובע התחיל להצטמצם. ראינו אותם על הגגות, את הלגיונרים. ועוד סיפור עכשיו שקרה, הרי בנו את החורבה, טקס מחדש. קראו לי. למה קראו לי? הייתי מול החורבה. והיה להם ספק אם זה הופצצה לפני הכניעה או אחרי הכניעה. הרוב אמרו אחרי הכניעה. אני אמרתי, לא נכון. אני ראיתי במו עיניי שהחורבה קורסת. אז קראו לי כעד, אני ועוד שניים. קיבלנו שם כיפלה מיוחדת, סיכות וזה, והיינו בטקס, היה הרב מצגר, לא יודע מי, היה יפה מאוד היה באותו ערב. הייתי בחנוכת הבית החדש. אז שם נסוגנו, ובזמן הקרבות הלכנו והצטמצמנו ל4 בתי כנסת. לא הייתה ברירה, היה לנו מפקד משה רוסנק, לא על דעת שאלתיאל בחוץ והמפקדה שלא רצו שניכנע, אני לא יודע מדוע. הם לא רצו, אין לנו שום דבר, במה נלחם? בידיים. לי כמה 20 כדורים נשארו, מה תעשה? כדור התיאוריה. אז מה? הצטמצמנו, ומשה רוסנק הציל את כולנו שהחליט להיכנע. אין ברירה. נכנענו והם כיבדו את זה, כי זה משמעת בריטית, סדר בריטי, ולא אספסוף. לכן אמרתי, מרע יצא טוב. נכנענו, לקחנו לשבי. בשבי, גבס על שני, אז הרגל התעקמה, גבס מכאן לכאן, לא משנה. ושם גם כן היה קשה, לא היה על מה לאכול. חודשיים, ביסקוויטים עם תולעים ממלחמת העולם. זה עם כוס תה, זה בוקר, בצהריים שחטו איזה כבש, נתנו לכל הזה. עם מים, אני יודע, לא היה אוכל עד שהמדינה התחילה לשלוח. התחילה לשלוח פרודוקטים, הכל היה פנטסטי. אבל מה, השבי הזה היה יותר קל מהשבי הסורי והמצרי. שם, לפי מה שמעתי מהם, זה עינויים איומים. אני קראתי ספר עכשיו של מישהו שכתב על מה שעבר. איך הוא חי, איך הוא נורמלי, הוא לא נורמלי גם כן. אז שמה הביאו במדבר הזה פטפון, קצת מוזיקה קלאסית, קלטתי, ואז תראי מה שיש לי היום. בלי זה אני לא חי. אני פותר אצל גדעון עוד, כל יום חמישי, פותר, הרווחתי דיסקים, ואני מזהה מהר יצירות. מה שתשימי אני מזהה. כל קומפוזיטור אצלי, לפי הסגנון, קודם כל 1-2, ואני אוהב את כולם. אני רוצה לחזור להתחלה שהתגייסת להגנה. כמה זמן באמת היה לך ללמוד עד שכבר היית בעמדה? תראי, אני במקום 6 חודשים הייתי 5 חודשים, כי הייתי בחוץ חודש. למדתי 4.5 חודשים, למדתי את כל כלי הנשק, ותרגילי סדר היינו עושים, הכל, כמו אנשי צבא, וזה כל היום. למדנו טוב, ומתוך רצון כנה, למדתי, ובאמת היינו חיילים טובים. ואז לא היה עניין של פחד. לא היה עניין של פחד, אתה נלחם על ביתך. ואני אמרתי כאן, א', ב', אין ברירה, צריך להגן על הבית. בסרט, ונתתי לך, וכדאי לך לראות את זה. את לא ראית את זה? אני ראיתי מזמן. מזמן. אז זהו, תראי אותי שמה. ויצאתי בנס, באתי לארץ, לא הלכתי להיות נכה, לא כלום, אסור לנצל מדינה חדשה, הייתה אווירה כזו. הלכתי לעבוד, צולע, זה,
לגלות, עד שבדוד שלי והציל אותי. ומה שקיימנו אז, מה ששמחנו יותר נכון, שהמדינה קמה, צבא חדש, צבא הגנה לישראל, וזה, לא היו בעיות עם ערבים בכלל, פה ושם, דברים קטנים, כמו היום. ושמחנו שיש מדינה, ומדינה מתקדמת, ותראי מה שעשינו במשך 60 שנה, מה שאף מדינה לא עשתה. עכשיו, לפני המצור, כשהיית בן 11, 12, 13, והיית הולך לתנועות נוער, ודיברתם אולי על ציונות קצת, כמו שסיפרת לי. כן, כן. אתה חשבת שיום אחד יהיה מדינה? פיללנו לזה, ורצינו את זה, אבל לא ידעתי שהבריטים יצאו, לא חשבתי על זה. רק כשהגיע זמנם ללכת, איזה שמחה והילולה, והעובדה, היה לי משהו אחד, שהייתי אצל אחותי, בעיר. והבריטים הסתובבו דרך בירושלים, וקפצנו ילדים על המשוריין הבריטי, והוא נהג איתנו עד הסוכנות וחזר, ואת רואה שאני מושיט יד שם. זה אחד הדברים היפים, צילמתי את זה עכשיו. אבל למה עשיתם את זה? משמחה, ריקודים, מה זה? מה? תקום מדינה, הצבעה באום שהייתה לטובתנו, שתקום מדינה, רקדנו, וזה ככה, חלוקה רק. איזה שמחה והילולה, ולא ישנו, ורצתי לעיר חדשה, וכל הזמן הייתה, כולם רקדו הורה ברחובות, ושמחה, משהו, מדינה עומדת לקום. איך לא לשמוח? ובן גוריון הכריז על המדינה. הייתה באמת אופוריה אצל כולם, אין מה לדבר. אבל איך היה בשבילך? פתאום אתה שומע את האופוריה הזאת, ופתאום יש מצור בבית? איך הרגשת עם כל זה? לא, זה רגע, 16, כן. אני הייתי בזה, רצתי לפני המצור. איך אני הגעתי לשם? שהייתי ב-29 בנובמבר. עוד לא היה מצור, עוד לא שום דבר. אז רצתי לשם, וזו הסיבה שהייתי אצל אחותי חודש. לא יכולתי לחזור, התחיל המצור. אבל כשחזרתי, סיפרתי לך איך חזרתי תחת השמיכות. אני בדיוק שואלת על זה. יום אחד יש הכרזת מדינה, שמחה, כאילו שהכל עכשיו הולך להשתנות. כן. ולמחרת אתה לא יכול לחזור הביתה. לא יכול לחזור הביתה כי הם מצור. אז מה אתה חשבת שהולך להיות? אתה האמנת שהולך להיות מודיע? לא, שמעתי שהרגו בדרכים והתחילו קרבות. אין לי ברירה, נשארתי אצל אחותי. אבל בכל אופן, אמי ואחיותיי בתוך הרובע, אני חייב להיכנס. היו שיירות, אחותי נתנו לה בקלות, קיבלה היתר להיכנס, אני לא. אז היה הסיפור סיפרתי. השאלה, אבל האם באותם ימים, יום אחד, כאילו זה כמו שאם היום אומרים לי, את יכולה לקבל משהו, ולמחרת לוקחים את זה ממני, כי עדיין יש מישהו אחר שולט. איך אתה הרגשת באותם ימים? האמנת שהולך באמת להיות מדינה? חשבת שזה בלוף? לא חשבתי שזה בלוף. אתה חשבת שהולך להיות... חשבתי שתהיה מלחמה קשה, ומה גם שמדינות ערב, נדמה לי שמדינות ערב הכריזו מלחמה על ישראל. אמרתי, אוי ויי, אין לנו שום דבר, מצרים נגדנו, ירדן נגדנו, לבנון, כולם, סוריה, כולם הכריזו מלחמה. אמרתי, סופנו, שלא תהיה עוד שואה. על מה אני שומע במשך הזמן? שאנחנו עומדים יפה והוטפים את ההתקפות. עד שבאה מלחמת ששת הימים והיינו גדולים. מקווה שנמשיך ככה כל הזמן. אבל באותה שנה, כאילו, בזמן שזה קרה, אתה אמרת שהיה פחד, כאילו אולי יהיה עוד שואה. מה באמת חשבתם? כולכם, החברים, אתה, בלב? תראי, בעיקר במלחמה, במצור, כשהתחילה ב-14 במאי, שהבריטים עזבו, והספסוף היה נגדנו, אמרנו, זה הסוף.
כולם אמרו, זה הסוף, נשחטים, אין מה לדבר, להילחם עד הסוף. ובאמת נלחמנו יפה עד שמה שקרה, שהלגיון הפלמ"ח פרץ והלגיון עלה, ואז אמרתי, מי רע? יצא לטוב. יצא לטוב שלא נפלנו בידי האספסוף. בזמן המצור, איך אכלתם, איך סידרתם את הדברים? פה היה, בזמן המצור, מה שראיתי בעיר העתיקה, היו הרבה שקי קמח, והיו לנו אופים, היו שני תנורים, שני מאפיות, כן? והם אפו לחם. מבחינת אוכל, מבחינת פרודוקטים, היה האוכל העיקרי שלנו דג מלוח. היו חביות עם דג מלוח. כל הזמן אכלנו דג מלוח, זה היה בסדר. דג מלוח, אבל מדי פעם הכניסו, במשוריינים הבריטים הכניסו גם משהו, מזון אחר לגמרי, שזה עזר לנו הרבה. היה זמן בזמן המצור או בזמן המלחמה שחשבת שזהו, זה הסוף שלנו? שמה? היה משהו כן, שקרה כן. שחשבת שזה... זה היה בזמן הקרבות. בזמן הקרבות היה, קוראים לזה מבצע שפיפון. מה זה מבצע שפיפון? הבריטים עזבו, כבשנו את כל העמדות של הבריטים. איזה שמחה, אבל זה לא להרבה זמן. בלילה כבשנו, והיום היינו צריכים לסגת. אלפים מול, היינו כמה? 130 לוחמים. היינו חייבים לסגת, וככה סיפרתי לך, הצטמצמנו וחשבנו שזה הסוף, אבל הלגיון, העניין הזה שהלגיון נכנס, והעניין הזה שמשה רוסנק החליט להיכנע, ניצלנו. זו האמת. אז כאילו אנחנו עכשיו מדברים על הזמן של המלחמה, אבל אני רוצה ללכת חזרה קודם. כי אתה אמרת משהו קודם קצת על ההרגשה שלכם עם הערבים סביבכם. אני רוצה פשוט לשאול אותך, כאילו לחזור קצת לפני זה, כשהיית ילד, היו לכם חברים ערבים מהשכונה? לא. אבל היו גרים ערבים לא רחוק מאיתנו, ברחוב, יחסים טובים היו, לא היה שום דבר. לא היה שום דבר. איך היה נראה היחסים הטובים האלה? מה היה? תראי, לא חברותי, לא משהו, מבקרים אותם או מבקרים אותנו, אבל מה? עוברים ברחוב, הוא ערבי, אני יהודי, לא היה שום דבר רע. אז למה הרגשת שהערבים כל הזמן שונאים אותנו? תראי, הרצח של חבר של אבא שלי, וכששמעתי על מאורעות חברון, וכששמעתי על כל מיני דברים, אמרתי, אוי, ובמשך הזמן גם למדנו בנוער עובד, שזה עניין של עשרות על עשרות שנים, שהם מתנכלים לנו ורוצים לגרש אותנו, והם אומרים, טוענים שהמדינה שלהם, שהארץ היא שלהם, שמוחמד זה הכי נכון ואנחנו הכל שקר. אז במשך הזמן ראיתי זה אויב אכזרי, עד היום. הם אכזרים מאוד. אבל אם ראית בעיניים פעם? לא, החוויה שמה לא, היו שכנים טובים, אני מדבר על האנשים הפשוטים שגרו, אבל על הערבים, ברובע שלהם, ברובע הערבי, כל זה ראית שנאה בכל מקום. כן. היית מסתובב ברובע? כן, כן, כן. כן, מה? לא, תספר לי את הסיפור. איפה היית מסתובב ומה הרגשת שהיית שם? היינו הולכים לכותל דרך השווקים שלהם. ושמת לב שיש שנאה, פה היו מרביצים, פה זה, כן, עוד לא התחילו בנשק חם, אבל תמיד פחדנו ללכת לשם. והם לא פחדו, אנחנו פחדנו, כמו היום. מה לעשות? אבל מתגברים, הנה התגברנו, הקמנו מדינה, ברוך השם, הכל בסדר. איך סידרת את זה בראש, שאתה ראית אנשים שכאילו היה יחסים טובים, והיו אנשים שהיו יחסים פחות טובים? למה,
כאילו, איך יצרת את ההרגשה שכולם נגדנו? הטובים שהיו, אמרתי לך, שכנים שגרו ברחוב שלנו, שקטים, וזה כמה, מעטים, אבל הרוב היה נגדנו. הרוב ראיתי בכל מקום רצח בעיניים. הם שנאו יהודים, תמיד שנאו, כי הדת שלהם הכניסה להם שנאה נגד היהדות, זו המטרה שלהם, היה להשמיד אותנו, וידענו את זה אחר כך, והמלחמה התחילה נגד אספסוף, והם חיכו לרגע הזה לבוא להרוג בנו. היה עוד משהו, שהיה לי דוד, שהיה לו חבר ערבי. והדוד הזה, הייתה לו חנות, אחר כך מחנה יהודה, אדם נחמד מאוד, אח אמא שלי. הדוד הזה היה לו חבר שהיום מביא לו ביצים כל פעם, זה ערבים מביא לו, יושבים, ככה הייתי אומר, תראי איזה יופי, שניים. רק התחילה המלחמה, שמעתי שהערבי התחיל לקלל מהרחוב בחלונות, בואי נא מיכאל, תבוא, תרד למטה, נראה לך מה שזה, הממזרים אתם, זה התחיל לקלל את הדוד שלי, אתמול חברים, אין אמונה בהם, זה מה שאומרים, אין אמונה בערבים. אנחנו לא עשינו את זה. עכשיו אני רוצה לשנות נושא עוד פעם, האמת היא כאילו בנושא הזה עוד דבר, האם אתה ראית דברים שיהודים עשו נגד ערבים בתקופה שאתה... יהודים נגד ערבים? האם אתה ראית דברים כאלה? לא היה ולא נברא. הם עשו בנו. כשהלך לכותל, ראיתי בחורות דתיות שרוצות ללכת לכותל בפחד. פעם מישהי אמרה לאחי, אולי תלווה אותי לכותל, פחדו. היה פחד, כל הזמן היה פחד מהם. הם שנאו אותנו בפירוש. אנחנו גרנו בין ערבים, מה לעשות? וזהו, עכשיו אני אשנה נושא. בבקשה. אני אשנה נושא. אתה דיברת על אחיות שלך, שהם באמת לא ראו שום דבר. תתאר לי קצת על איך אחיות שלך גדלו. עכשיו, אמא שלי הייתה, דוד שלי, זה משה רוזן, אמר שאם היא הייתה ברוסיה, הייתה מקבלת מדליות. למה? כי אמא שלי, זה לא סיפרו בשום מקום, ואף אחד לא יודע מזה, אבל כולם שהיו בארטיקה יודעים. היא עמדה אחרי קיר שירו, ובישלה מנה ראשונה, מנה שנייה, ונשלחו לעמדות. ילדים לקחו את האוכל לעמדות, מי מבשל כל כך טוב? היא בישלה. עכשיו, האחיות שלי לא גרו בבית, גרו במשגב לדע, כמו חתולות, באיזה פינה, ואמא שלי מבשלת, כל יום בישולים, גם פודין, גם הכל בישלו. איזה יופי היא בישלה, ועמדה בעומר, אני אומר לך, אישה אמיצה. אבל מי מעריך את זה? מי העריך את זה? אף אחד כאילו לא היה דבר. זה מה שהרגיז אותנו, מה שהרגיז דוד שלי. זאת אומרת, אם היית ברוסיה, היית מקבלת מדליות. אז אם אני הבנתי נכון, האמא שלך בישלה אוכל בשביל כל החיים? כן. אמנם, אני אגיד לך מה היה. את התפריט נתנה מישהי מעליה, אבל המבשלת, המפויחת, עם הפנים השחורים, מהעשן, מהזה, ואחרי קיר מגן, זו אמא שלי. אבל כל הכבוד הלך לה. ככה זה, אין מה לעשות. מי ארגן את כל? איך ארגנו את העניין של הבישולים? ארגנו מפני שהיה צריך לתת אוכל למגינים. ואז יצא הרעיון הזה, אמא שלי התנדבה לבשל, הייתה בשלנית טובה מאוד, וכולנו נהנינו, מי מבשל ככה, מביאים לזה, בסירים, מביאים אוכל לכל עמדה ועמדה, כל יום. זה היה משהו. ומי באמת הביא את האוכל מעמדה לעמדה? מי הביא? ילדים, בני 12, 13, רצו בנשים את האוטו, הביאו אוכל. ומאיפה הייתה הכסף לאוכל?
המדינה, אמרתי לך, בהתחלה היה רק דג מלוח, המדינה שלחה פרודוקטים כל הזמן שלחה במשוריינים. זו הייתה אפשרות לבשל, לעשות, הכל. אבל אני רציתי לדבר קצת על האחיות שלך כשהן היו ילדות וגדלו בבית. איך באמת הם גדלו? איך היה נראה החיים של האחיות שלך? מסכנות מאוד. מסכנות. הם הסתגרו שם, שמעו קרבות, וזה ילדות קטנות. אחת, הקטנה בת 7, הרי כל שנה הביאו ילד, וככה. והם הוסתרו באיזה מחסן בזמן הקרבות. גם קיבלו אוכל, גם הצוות שעבד. אבל הם היו אומללות, מה אני אגיד לך? אומללות. אבל אני שואלת על לפני המלחמה, בזמן שהייתם... לפני המלחמה הם למדו בבתי ספר, בגנים, בבית ספר עממי, גם כן לבנות, למדו שם, הכל בסדר. וכשאבא שלי נפטר, 2 נלקחו לבית היתומות. שוב פעם אני מזכיר את דוד שלי, נלקחו לבית היתומות. ואמא שלי לא יכלה לראות שבית היתומות כמעט אין אוכל, אין שום דבר. תראי איזה רעיון עלה לה. ארגז עם מנעול, בית היתומות היה ברחוב יפו. הכניסה את הארגז באיזה מקום, קשרו את זה בשרשראות, קנתה להם פירות וכל מיני דברים, שמה וסגרה. וכל בית היתומים פתחו, גנבו את הכל, וכל הזמן. והדוד שלי זה אומר, את מאכילה 7 נפשות, עוד 2, תוציאו אותם מבית היתומים. אז הוציאו אותם. והיה להם צרות שם לאחיות שלי. חלו גם כן, אל תחשבי. זה לא היה מקום נוח. מה היה לו נוח? שוב פעם היה משטר חזק שם. זה שהצילו אותם וחזרו לבית, חזרו לבית הספר, בן אדם, לא... אתה ביקרת אותם בבית היתומות? כן, כן. איך היה נראה? משטר חזק, עלוב, ובנות רק שם היו. ומשמעת חזקה, גם כן דתי היה משהו כזה. להם נשבר, אבל מה הדוד שלי הזה עשה דברים גדולים. להם ולי, אין מה לדבר, כולנו. כשהייתם ילדים ונהייתם חולים, מה עשיתם? כשחלינו, אז לא היה, טיפת חלב הייתה עוזרת הרבה, זה העיקר. גם מזג הוולדה, אם היה צריך משהו. אני חליתי בדיזנטריה, זה דם כזה, בגיל 8. נלקחתי להדסה הר הצופים, הייתי שם בבית חולים. זה היה, כן, זה שלחו אותנו מטיפת חלב, דחוף, והצילו אותי. אמא שלי בכלל הצילה אותי, שמעתי, בגיל שנה עמדתי להתעבר, מחלת עיניים קשה. אני ועוד ילדה. אז זה סיפור יפה, שמכל המשפחה שמעתי. אמא שלי, גשם, שלג, לא זה כל יום, על הידיים לעיר, להדסה בעיר, בשביל לקבל טיפות. וטיפול בעיניים, היום טיפול מקבלים בבית. טיפול וחזרה, כל יום, טה. האישה השנייה לא עשתה את זה, הבת שלה התעברה. לא, אני אומר לך, היו מקרים כאלה. אבל איזה אימא הייתה לי. גיבורה. כל אחד הצילה אותי. ועכשיו הייתה לי בעיה של העיניים, קטרקט וזה, ברוך השם.
המיקרופון לחזץ. בסדר, שמעתם הכל. תודה. אתה זוכר את האחים הקטנים ממך נולדים? שאימא שלך נהייתה בהיריון ו... בנות. כן, כן, כן. איפה אימא שלך? תתאר לי מה קרה שאימא שלך הייתה צריכה ללדת. היום ביאים אותם... קודם כל, אני עצמי נולדתי בעיר העתיקה בשלג, אי אפשר היה לצאת. לא היה רכב, אבל נגיד אוטובוס, אי אפשר היה לצאת. נולדתי בעיר העתיקה, בבית, והאחיות שלי נולדו בהדסה, ברחוב הסולל. עכשיו תגיד עוד פעם, עוד שנייה. ברחוב הסולל, ואני זוכר הבת הקטנה, גם כן עטופה, מביאים אותה הביתה ברגל, איזה דבר, איזה עולם היה קשה, איזה עולם קשה. מה היה קשה? קשה, נגיד, צריך להביא את הוולד, את הנולד, היה רכב, מביאים אותו ביד הביתה כל הדרך. עטופים וטיפלה בנו, קשה מאוד ויפה מאוד אמא שלי, בזכותה אנחנו קיימים. לומר את האמת, לכן אומרים, אמא זה אמא. וכשאבא שלי נפטר, אמרו לי, יש לכם מזל שלא האמא נפטרה והאבא נשאר, אלא להפך, האמא באמת, כמו נמרה, גידלה אותנו בגבורה רבה, באומץ רב ובכל הטבות, מה שיכלה, עשתה לנו. בזמן שאני שומע, חלילה אימא הלכה באיזה מקום, אבא מתחתן מאחרת, לא מעניין אותו, וילדים נזרקים. זה בדרך כלל. אז אכן אני אומר לזכותך, אימא זה אימא. דיברת קצת על מלחמת העולם השנייה והשואה. איפה שמעת על זה פעם ראשונה? שמעתי, ראיתי, פעם ראשונה הייתי, רגע בן כמה הייתי, 7, 8, משהו כזה, פתאום אני רואה בחצר שלנו, מתאספים אצל איזה שכנה ובוכים כולם. למה הם בוכים? שאלתי, אמרו לי, הורגים יהודים. לא הבנתי. בהתחלה לא הבנתי, כשאמרתי, מה פתאום, אבל זה רחוק, ואתם כאן, לא לכם קרה. ככה בהתחלה, לאט לאט התחלנו לעכל את זה, באו שמועות, שריפות וזה. ולומר לך, אחד הדברים הקשים אצלי בחיים, זה עניין השואה. עד היום חושב, יש לי הרבה דיסקים על השואה. חייב לראות את זה כל הזמן ולזכור. זה דבר הכי היום שקרה לעם היהודי. זה חלק מחיי, וזה מה שחשוב, שאדם יזכור את זה. למה? למה זה חלק מחייך? למה זה נגע? למה זה, קודם כל, זה הופך את האדם, ואני לא רוצה לדבר על עצמי, אני אדם שאוהב לתת ולא לקבל. זאת אומרת, לשמח אחרים בכל זה. ואני יודע שהעם היהודי היה קשה. אני נמצא בחברה, כולם אוהבים אותי מפני שאני אוהב את כולם. וככה צריך לעשות. כאן למשל, עם השכנים, כל פעם עזרתי למישהו מה שצריך, וזו חובה של אדם. אבל השואה היא חלק מה שעבר עליי בחיים, שנשאר בזיכרוני חזק יותר מכל דבר אחר. עברו עליי, אני על עצמי עברתי מלחמה, עברתי זה, אבל השואה, מפני שאני רואה סרטים, ואני, אגב, היה עכשיו על היטלר, על משפטי נירנברג, והם יושבים שאננים, וכל מה שהם עשו, קשה לתאר. אני רואה את זה בסרטים, קשה לתאר, קשה לעכל את זה. אבל כשהיית ילד, למה זה נגע בך? לא, ילד לא נגע בי במשך השנים. עכשיו עוד יותר. עכשיו זה נוגע בי. כשהיית ילד ושמעת על זה? זה זעזע, אין מה לדבר, אבל לא ידעתי מה זה.
האם היה מה עשיתם בארץ בזמן הזה? עשיתם משהו? רגיל, היינו תחת משטר בריטי, לא ידענו, והבריטים גייסו כאן הרבה נוער להילחם, זה הם ידעו לעשות. אבל לתת לניצולי שואה להיכנס לא נתנו. ועוד דבר שאני לא שלם עם זה, שאנחנו התנכרנו לאנשי השואה עד היום. הם הולכים ונכחדים, ולא מקבלים שום דבר, לא מטפלים בהם. זה זוועה, מה שהמדינה עשתה עם כל הממשלות שלה. זה לא היה יפה, כי זה הדבר העיקרי, בזכותם אנחנו קיימים. אני רוצה, היה משהו שלא דיברנו עליו, זה הבר מצווה שלך, שאמרת שזה קרה מוקדם. תתאר לי מה היה בבר מצווה שלך. בר מצווה שלי בגיל 12, כיתום, למדתי אצל הרבי הזה שהיה בחדר, דרוש בעל פה, כמה דפים. אני לא יודע איך ילד יכול ללמוד בשבוע, שבועיים, ולזכור את הכל, וקראתי הכל בעל פה. בר מצווה. וזה היה בבית שלנו. אחת הביאה לי תנ"ך מתנה, השנייה הביאה זה חולצה, דברים כאלה. אבל אחד נתן לי כסף. ואני לא אמרתי לאמא שלי, והלכתי בזבזתי. בזבזתי, ככה נהניתי. היא שמעה, אמרה בסדר. פעם ראשונה שהיה לך כסף משלך? כן, כן, כן. כן, מה? פשוט אם אתה יכול להגיד את המשפט בעצמך, אם... כן, שהיה לי כסף ואני יכול לקנות מה שאני רוצה. קניתי ממתקים, קניתי זה, היה נהדר באותו יום, אבל אמא שלי ראתה שזה נהדר, אמרה בסדר. אז תתאר לי, קודם כל, מה זה היה הדבר הזה שהיית צריך ללמוד בעל פה? תתאר לי את זה קצת. זה דרוש תפילין, אני לא זוכר בדיוק מה זה, אבל זה...